אז מה קורה חברים? בסרטון שלנו, אנחנו בערוץ שלי, נאור אלחרר. אנחנו בסרטון ברול סטארס, בגלל שהגעתם ל5 לייקים בסרטון, והראיתם לי שאתם מוכנים. אז יאללה, בואו נתחיל. רק לפני זה, שימו לסייק וטאב. יאללה. זה יצא כאן גם עונה חדשה. יש כאן גם כל מיני. אז אני אתחיל בלא כזה טוב, אתם יודעים כזה. אני שם את בואו נראה את המפה. וואו, נראה לי אתם יודעים, אבל באמת אני שם את קולט נראה לי, או לומי או ג'סי. יאללה, התחלנו עם ג'סי. יאללה, בואו נתחיל. הופה, יאללה, בואו ננצח אותם. נפרק. דרך אגב, אם אתם אוהדים בית"ר, שימו סאב. אם אתם אוהדים הפועל, שימו תשתפו. אם אתם אוי, איזה גרוע אני. אם אתם אוהבים מכבי חיפה, שימו לייק. ואם אתם אוהדים מכבי, אז אל תעשו כלום. אתם יודעים. יאללה, לא פייפר, לא זה. אני אומר, נראה לי אני אקח כאן קל. סקוויק. סבבה, שנייה. יאללה, בואו. כיף שזה התחיל. מקום ראשון. אני אומר. דרך אגב, שחקנים גם לא כזה טובים. פשוט אתם יודעים. איך קוראים לזה? דברים באים בחיים. ובוי. אין לי אינטרנט. רגע. אין לי אינטרנט. ובוי, רגע. דווקא בסרטון. אז יהיה לי חלק שני שיהיה לי אינטרנט. אז יאללה, ביי.